סוג של צהריים, צהריים טוב, צריך להגיד, לא צהריים טובים. אז אבשלום קרא רגיד שזה מטבע לשון, אז כבר אומרים צהריים טובים. לי קוראים ראובן בן פורט, אני רכז מדריכים במרכז סיור ולימוד גליל באקו, חלקכם כבר מכירים אותי. ברוכים הבאים לסיור של העמיתים לטיולים במרכז סיור ולימוד גליל אקו. יש פה בסיור, לשמחתי, כן, הרבה, מה שנקרא, ידוענים ותלמידי חכמים. בכל הדרכה אני מתחיל ואומר, אני בא ללמד ואני בא ללמוד. אז כל מי שיש לו הערה באלף, הערה בעין, חבר'ה חופשי, באנו ללמוד אחד מהשני, להפרות אחד את השני, אז אני אשמח לשמוע. אנחנו בחמש וחצי חייבים להתחיל את הסיור של אוריאל במעיין. אני רוצה מאוד להגיע לחמש ורבע, שתספיקו ללכת גם לשירותים, כי בדרך כמובן אין שירותים. אז אם לא יהיה זמן, אני פשוט פחות מדבר. העיקר זה שם, לא פה, כן? יש שם תלמידי חכמים הרבה יותר גדולים ממני, אז אני כמה דברים איתם בכל מקרה דגשים, אבל נשתדל ללכת. אם יהיה זמן, אז אני אעצור בהמשך. גם אין כל כך מקומות מוצלים לעצור ולשבת, אז אני לא יעלה אתכם יותר מדי. אבל בכל זאת, קצת על המקום שאנחנו נמצאים בו עכשיו, מצפה חרשים, חורש, כן? חרשים. זה חורש ברבים, הוא קם במסגרת תוכנית המצפים של הגליל, בערך בגובה של 850 מטר מעל פני הים. אפשר להגיד שזה המקום הגשום ביותר בארץ, כן? כרגיל, כן, כולם כנראה יודעים את זה. הייחוד הגדול של היישוב הזה, קודם כל, זה לא המיקום שלו, אלא הבנייה שלו, שהיא ממש ממש צמודת הר, זאת אומרת, לא תראו פה הפרעה לנוף. כל הבתים פה, מה שנקרא, מחוברים לנוף, לא בולטים, וזה היישוב היחידי מבין כל המצפים, שהטבע שלו מוכנה עד 1940. כן? הם יודעים בדיוק איפה היא... מה? 2000. סליחה, 2040, סליחה. הם יודעים בדיוק איפה ייבנה כל בית עד 2040. זאת אומרת, הם לא משנים, הם לא רוצים להפר את האיזון של היישוב מבחינת הסדר שלו, האיזון שלו עם הטבע. זה הייחוד של מצפה חורשים. עכשיו, אנחנו נמצאים באמצע הגליל העליון המרכזי. באמצע הגליל העליון המרכזי, במקום שנקרא גוש הרי מירון. שנייה. תמיד זה יימצא בסוף. קודם כל זה אזור הגליל העליון המרכזי וגוש הר מירון באמצע. אנחנו בעצם נמצאים על בין רכס פקיעין לרכס מירון שנמצא מצפון לנו, הצד הימני שלי, תכף אני אראה קצת יותר למעלה, כן? בית הכרם, שזה נחשב את הגליל התחתון, נמצא בדיוק מתחת לחרשים. אנחנו נמצאים אמרנו, באזור של רכס פקיעין, גוש הרי מירון קצת מצפון לנו, גוש רכס מעלות ממערב לנו, באמצע, על האמצע של גוש הרי מירון, מבנה הגליל העליון המרכזי. אני כבר מעביר לכם, אפשר לראות. מבנה הנוף, כמובן, אנחנו בצפון הארץ. יש פה עוד איזה שקף שמראה את כל האזור הגליל העליון, כאשר באמצע נמצא בולט כמובן הר מירון. פחות רואים פה את אזור, את הגוש של הרי מירון, אבל זה שקף כללי על מבנה הנוף בצפון הארץ. יש פה שני שקפים, אם מישהו רוצה לעבור ולראות. ועוד שקף מאוד מיוחד, שבעצם מראה את כל אזור הגליל העליון, כן? גליל העליון המזרחי, האזור שצפת, דלתון, מצודת ישע, כן? מצודת כוח, זה רמת הגליל העליון המזרחי. אנחנו נמצאים בעצם בדיוק פה, באזור הזה של כף היד, זה הגליל העליון המרכזי וגוש הרי מירון, ואחרי זה חמש אצבעות, חמש אומרים או חמישה? חמש, אצבע אחת. אשתי לא פה, אני יכול להגיד לך שאני רוצה. כן, אשתי לא פה, אין לי בעיה. המורה לא פה, אני יכול להגיד זכר נקבה, אל תעירו לי. א', ב', ג', ד', ה'. חמש אצבעות, הרכס שיורד לכיוון הרי הגליל המערבי, או הגליל המערבי שיורד לכיוון הים, זה חמש אצבעות, בעל פה, כן? שלוחת תפן, זה ההמשך של שלוחת מעלות, שלוחת גת אשר, שלוחת עבדון, רכס סולם הצור, חמש אצבעות שיורדים מכיוון הגליל העליון המרכזי לכיוון הגליל העליון המערבי. תמונה מאוד מאוד יפה. סליחה?
תמונה מאוד מאוד יפה של יד. זה האזור שאנחנו מטיילים בו עכשיו כרגע. אנחנו יורדים מכאן לכיוון פקיעין. איפה עינת? אני לא רוצה... טוב, היא מסתתרת לה בצד. פקיעין מוזכרת כבר בשם אחר לגמרי בכתבים של יוסף בן מתתיהו, מלחמות היהודים, פרק ג', מלי גם פסקה ג', כאשר הוא קורא לפקיעין, מישהו יודע איך קראו לפקיעין? בקע, בקע, כי אנחנו פשוט יורדים לבקע, בקע פקיעין, יורדים לעמק של פקיעין, שאלו אותי אם אנחנו מגיעים לתל חרשים, אנחנו לא נגיע לתל חרשים, בתל חרשים נמצאו שרידים מתקופת הברזל, כן? תקופה ישראלית קדומה, הייתה פה התיישבות מאוד מאוד קדומה בתקופת הברזל, התקופה הישראלית הקדומה, ונמצאו, ליד פקיעין נמצאו כ-60 מלוטי גלוסקמאות, כן? מתקופה קלקוליתית, משהו מאוד מאוד נדיר באזור הזה, אבל זה מראה על ממצאים של התיישבות באזור הזה גם בתקופות קדומות. הכביש שאנחנו נסענו בו מכיוון פקיעין לכיוון חורשים, אחרי זה יורד לכיוון רמה, נסלל לראשונה רק ב-1942. על ידי מי? כמובן סולל בונה, הם היו הקבלנים הראשיים של הבריטים. רק ב-1942 נסלל הכביש הראשון. כל האזור הזה הוא בעצם אזור לא התיישבותי בכלל, בגלל הקושי. אם אנחנו הולכים מכיוון דרום הארץ, כן, גוש הרי חברון, שזה בערך 1,000 מטר מעט פני הים, כן, מצפה 1,000 בנווה דניאל, מגיעים להר בעל חצור, שזה קצת עובר את ה-1,000, יורדים אחרי זה לכיוון הר עיבל, הר גריזים שבסביבות ה-800-900 מטר, ובעצם יורדים לכיוון הגליל התחתון, שהגובה המרבי שלו זה נדמה לי הר... לא הר מירון, גליל העליון, הגליל התחתון, חזון, כן? זה כ-600 מטר, ואז יש קפיצה מאוד גדולה לכיוון הרי הגליל, כאשר הר מירון זה 1,208, כן? העלייה היא מאוד מאוד גדולה. כל האזור הזה היה בעצם בלתי נגיש לאנשים, בלתי נגיש הדרכים שלו מאוד קשות. אחד הסיבות, אני אדבר אולי בהפסקה הבאה קצת על הדרוזים, זה הסיבה להתיישבות של הדרוזים גם באזור הזה, ויש עוד פירוש, למה השם פקיעין? כי עד שמגיעים לפקיעין פוקעת הסבלנות. כן, כל כך קשה להגיע לפקיעין, שהיא כל כך מנותקת מכל מקום. זה קצת דיברנו ככה, אני לא רוצה יותר מדי לדבר, שוב אמרתי לדבר יותר מדי על פקיעין, כי היא נכנסת לחלק השני של היום. קצת על המקום, קצת מבחינה גיאוגרפית, איפה אנחנו נמצאים. שאלות אם יש לכם, אם לא אנחנו מתחילים ללכת. זהו, אוקיי. חלק מהשאלות שהתעוררו בסיור, ויש פה את יואל, שהוא יודע קצת יותר טוב ממני, שאלו אותי שאלות על סיפוח איטי של אדמות שמורות טבע לאדמות חקלאיות של הדרוזים. פנה אליי בחור הצעיר ביותר פה בחבורה, הוא אומר שהוא זכר שלפני הרבה שנים, שעברנו עדיין היה שטחי חורש ועכשיו זה שטחים חקלאיים. אז הוא אומר לי, אז איפה המדינה פה? אז אמרתי לו, גם בין בני זוג, בשביל לחיות בשלום צריך לפעמים לשתוק, נכון? אז גם בין מדינת ישראל הדרוזים, לא הכל ורוד, כן? אבל... טוב, אבל כשהגעתי לאנדרטה פה, אז אולי הבנתי שזה באמת הבעיה שלנו. אפילו שאני יודע שהם כן מייחסים מאוד מאוד כבוד לבתי העלמין הצבאיים, להבדיל מהבתי קברות האזרחים שלהם, הרגילים, תכף נזכיר על זה, אבל קטע קצר מתולדות מלחמת היהודים, מה כותב יוסף בן מתתיהו על הגליל העליון? שתיים הן ארצות הגליל, האחת מכונה בשם הגליל העליון והשנית בשם הגליל התחתון, ומסביב להם נמצאו ארץ הצידונים פיניקיה וארץ סוריה, וממערב שמש גבולות הארץ הם אקו עם בנותיה והר הכרמל. ואני קצת מדלג, הוא קצת מתאר את הגליל העליון בקרבת חוף אקו ורוחבה מן הכפר אשר בעמק הגדול ושמו כסלות תבור עד באר שבע, זה באר שבע הגלילית כמובן, ומשם רוחב הגליל העליון עד הכפר בקה. והכפר בקה זאת פקיעין, כן, פקיעין מכונה בשם הזה, הבנות תדברו, אז אני לא רוצה לדבר על זה יותר מדי, בערך 115 רבי משה בסולה, נכון? רבי משה בסולה, 1522, תודה. מבקר, אז תמיד אני אומר, חבר'ה, על תאריכים בהיסטוריה, זה לא מתמטיקה אחד ועוד אחד, אפשר תמיד להתווכח מתי הרמח"ל נולד, מתי הוא נפטר. יש תמיד הבדל של 3 שנים, זה לא משנה, כן? החשוב שהוא חי 40 שנה, כי זה לסיפור.
אז לכן הזמנים פחות. יש פה עוד ספר מאוד מאוד טוב, גם על פקיעין, מי שמכיר אותו, מסעות יצחק בן צבי, כמובן גם אשתו רחל ינאית. יש גם שער יישוב, נכון? זה ספר פחות מוכר שלו, פקיעין 1922, כן. סתם, אני אומר, למה הספר הזה מאוד חשוב לי? כי פעם, החברים נתנו ספרים מתנה, כן? אמא שלי לאבא שלי, מתנת חג הפורים, כן? לא, מתנת חג הפורים. לפני שהם התחתנו, שנה לפני שהם התחתנו. אז פעם נתנו מתנות, איזה ספר נתנו פעם, כן? מתנות אמיתיות, כן. יש גם הסוכן הזה שהוא פחות מוכר. כן. מה? טוב, נעבור קצת לענייני הדרוזים. הדרוזים היא דת שהתפתחה במאה העשירית, מאה ה-11 במצרים. במשך מאה שנה היה אפשר להיכנס לדת הזאת. מאז היא נסגרה, היא נשארה סגורה. פחות או יותר תמיד אותה כמות אנשים. בארץ ישראל יש כ-120 אלף דרוזים, וברמת הגולן עוד 20 אלף, אם אני לא טועה. בערך כ-140 אלף דרוזים. זה, תכף יש את המפה של הפריסה של הכפרים שלהם. בדרך שעברנו, מי ששם לב, ליד שנכנסנו לכפר, ליד הסימון שביל השחור לבן, היה סימון של שביל הבנים. שאלו אותי מה זה שביל הבנים, אז שביל הבנים נחנך לפני, נדמה לי, שנתיים, עובר את כל הכפרים הדרוזים בארץ ישראל, מדינת ישראל. אני לא יודע אם הוא מגיע לגולן או לא מגיע לגולן, כרמל וגליל. לזכר החללים, החיילים הדרוזים שנהרגו במלחמות ישראל. מסתיים בכפר נחום, תודה רבה, לא ידעתי, בסדר גמור. זה הסמל של שביל הבנים. כן, הולכים, אפשר, עושים הליכות, אופניים עליו, כן, סינגלים של אופניים. גם זה חלק מהקשר בין מדינת ישראל לדרוזים של היום, אולי קשר דם. שוב, לפני שאני מדבר עוד על הדת, הקשר בין היהודים לדרוזים נוצר באזור מאורעות 36-39, צרצב צרצת, כאשר הדרוזים שחיו בכרמל, היו בערך 17 כפרים דרוזים קטנים בכרמל, סבלו מנחת זרועם של הערבים, בעיקר באזור מישור החוף, והם פנו לאבא חושי על מנת לקבל עזרה מההגנה שתגן על הכפרים הדרוזים. לאט לאט 17 הכפרים הצטמצמו, ונהיו היום שתי כפרים מאוד עולים בכרמל שכולנו מכירים. כמובן ההגנה עזרה קצת לדרוזים, ובשבת השחורה יוני 1946, כאשר נעצרים רוב מנהיגי היישוב היהודי, בין היחידים שלא נעצר, לא רוצה להגיד היחידי, כי אני לא בטוח בזה, אבא חושי הסתתר בעוספיא, מי שמבקר היום בעוספיא, הדרוזים מאוד גאים להראות איפה הם הסתירו את אבא חושי. יש שם קמרון ושם יש חלון, ופה אבא חושי הסתתר, והוא לא נתפס. מי שמבקר בבית הקברות הדרוזי, בית הקברות הצבאי, לא דרוזי, סליחה, בעוספיא, יש שם קברים של חללים דרוזים, בלי מספר אישי, אבל קברים צבאיים, כן, קבר צבאי של חללים דרוזים, ממאורעות 36-39. כבר אז יש חללים דרוזים שנחשבים חיילים, וב-1948, בקרב על רמת יוחנן, מגיע גדוד דרוזי עם הצבא הסורי, שולחים את אבא חושי, קורא לדרוזים הכרמל, מתחילים מסע ומתן, והגדוד הדרוזי בסוף נסוג בלי ללחם, נכון, בלי ללחם בצהל, היה איזה מלחמה קצת, אחרי זה הם הפסיקו באמצע. היו כמה, לא, לא בטוח שהגדוד הדרוזי נלחם בסוף, כן? אוקיי, אז הוא נלחם, בסדר. זה היה סיור אחר של עמיתים לטיולים שהיינו עם חגי בסיור הקודם, הוא דיבר על הקרבות, כן. אח של משה דיין, זוריק, כן, אבא של עוזי דיין, נהרג בקרב הזה. עכשיו, כן, גם שם, נכון, גם שם עשיתי השתלמות עם ניר קנן, אתה צודק, אין סוף. אבל הקשר בין הדרוזים למדינת ישראל, או ליהודים, מאורעות 36-39, כמדומני 1953 נחתם, יש גיוס חובה לדרוזים, כן, להבדיל מהערבים, שזה התנדבות, הדרוזים יש להם גיוס חובה, יש להם כבר טייס דרוזי, נווט, עכשיו התמנה תת אלוף חדש, השבוע היה מינויים חדשים. מישהו מבית ג'אן נהיה מפקד, כן, יש הרבה, כן, יש הרבה קציני דרוזים גבוהים. אז בכל זאת, יש את מה שנקרא, את היחסים בין מדינת ישראל לדרוזים.
אז אמרתי, הדרוזי דת במאה העשירית, במאה ה-11, בני המועג'הדין קראו להם, בעצם דרוז זה מילת גנאי שהערבים קראו להם, היום אנחנו קוראים להם, לא, היום אין להם בעיה עם זה, אבל זה מילת גנאי, דרוז זה גנאי, זה מילת גנאי. כן, מה? מה היא אומרת? תחזור למילה הראשונה שהייתה, מוג'הד? מוג'הד, כאילו, מה? זה מטיפ בשם אדרזי. תקין אדרזי, הוא היה אחד העוזרים של מי שמייסד או מבשר הדת הדרוזית. באיזשהו שלב של חכם במרעלה, זה שהרס פה הרבה מאוד כנסיות, באיזשהו שלב הוא קצת אף על עצמו, בשפה עממית, והתחיל לבשר את עצמו. וזה סיפור שלם, דעות גנאי, נשתקין דר הזה. זה לא השם שהם קוראים לעצמם, הם מוחדון. מוחדין, מוג'הדין, מוחדין. בני מערוף, כן. הדרוזים הרסו כנסיות, אתה אומר? סליחה? הדרוזים הרסו כנסיות? לי יש שאלה, מה הם... לא, חכה במרעלה, שהוא היה שליט מצב. מה זה הפעים תמיד של הדגל? טוב, אוקיי. מה ששכחת את נפתלי אינבר ש... גם כן באוספיה. תראה, זה סיור, נזמין אתכם לסיור בדלית אל כרמל, לדבר שם. אם אפשר לדבר עד אין סוף על הדרוזים או דברים אחרים. טוב. אמונות ועקרונות הדת הדרוזית, דיבור אמת, הגנה ושמירה על האחים, הימנעות מעבודת אלילים, ייחוד האל, האמונה בגורל, גיגול נשמות, שוויון בין המינים. איפה כל אנשים? בואו נעודד את הנשים. אישה דרוזית יכולה לגרש את בעלה. לחלוטין. לחלוטין. גם. ואין נאמנות, נאמנות פה רשמו למדינה, למדינה שהם חיים בה, נאמנות למדינה. לדרוזים יש האוקל, זה אנשי הכהונה או אנשי החכמים שלהם, ויש אל ג'ואל, זה אנשים כאילו הפשוטים, כן? אנשי העם, מי שלא... מאנשי הכהונה, אנשי הדת, אסור לו להיכנס בכלל וללמוד את התורה הסודית שלהם. כל פעם שואלים אותי, בעיקר תלמידים, אז מה זה התורה הסודית שלהם? אני לא יודע. כן. הדגל, שנייה, ככה, בשבוע הבא יש לדרוזים חג כמו לערבים, חג אחד שמשותף להם, חג הקורבן. זה מיום ראשון, מ-11 לחודש, מ-9 באב, עד יום חמישי, כולם חוגגים. חג הקורבן, עיד אל אדחה, חג הנביא שועב, חג הנביא שועב זה יתרו, חג הנביא זבלן זבולון, חג אל חדר אליהו הנביא, וחג אל יעפורי, יעפורי זה קבור רמת הגולן. עכשיו, על חטאי אני מזכיר היום, על חטאי אני מזכיר היום, אני חי בחיפה, לא הייתי בחיים במערת אליהו, עד הקורס מורה דרך, ותמיד התייחסתי בספקנות מאוד גדולה, מערת אליהו, אנחנו יודעים שאליהו לא היה שם, מה אתם באים להתפלל לאבנים האלה? ולפני שנה, היה לי קבוצה, מתקשרים אליי, יש לך קבוצה ממטב קירת שמונה, אין בעיה, אחרי יומיים, אבל אתה מקבל את הבני מיעוטים, מי שתביאו לי, אני נהנה, זה מאתגר, אני עולה לאוטובוס, כמובן שהייתי היהודי היחידי והגבר היחידי, כולם נשים מרמת הגולן, חלקם דתיות, חלקם פחות, כולם עובדות במטב, הביאו להם מתרגם, כי הבתיקות לא יודעות עברית, ונוסעים לחיפה, הקשרים התלויים, לא התעניינו בשום דבר. מגיעים למערת אליהו, הן יורדות מהאוטובוס, יושבות במערה ובוכות מהתרגשות, ועכשיו אני מתרגש כי אני הבנתי כמה אני יהודי גרוע. כן? איך הם התרגשו במערת אליהו? זה לימד אותי פרק על צניעות קצת. אז אליהו נחשב אצל הדרוזים. בטח, אל חדר. גם אצל הערבים, אבל אצל הדרוזים מאוד. אצל הנוצרים זה נבי סמואל, כן? נבי אליאס, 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 סליחה. אליאס. יתרו כן, אבל אליהו נביא יותר קדוש אצלהם, מאוד קדוש. אחרי זה משנה, נסענו לעדת הצון השריפה, המשכנו, אבל זה לימדתי פרק בקצת כבוד. אז זה קצת על הדרוזים, הדגל שלהם. גם על זה יש ויכוחים, יכולים יבוא מדריך ויגיד לכם קצת דברים אחרים. אמרת מה היא אומרת, היא יודעת מה היא אומרת. לא אמרתי שום דבר. חמישה צבעים, אדום, הלב ואהבת הזולת. הצהוב זה השמש החיטה, כחול השמיים והאמונה באל, לבן, תואר ואור. וירוק, אדמה וחיים, ולכל צבע יש את הנביא שלו. אני לא מפרט את זה כרגע. עכשיו, דיברתי פה... החגים מחדש? החגים, יש להם חגים שלהם. החג היחידים שמשותף להם ולמוסלמים, זה חג הקורבן. עכשיו, הדרוזים... חג אל חדר, חג אל הנביא. חג אל חדר, חג אל הנביא, חג הנביא שועב יתרו, חג הנביא זבלן, זבולון, נמצא פה בחופש, למעלה. וחג ג'יאפורי זה באזור מילי הבניאס, נכון שם? לא, לא, לא. לא משנה. איבדת אותי? ליד ברכת רם, סליחה, אוקיי.
זה החגים של הדרוזים. לא, יש עוד, יש להם, גם הם מאמינים בנוח ומשה ואברהם ובעל הדין ונביא סבלן. שוב, יבוא מדריך אחר, יכול להגיד לכם קצת דברים שונים, חבר'ה, קחו את זה בערבון מוגבל, מי שעשה את זה זה חבר שלי, הכל סודי. עכשיו... בכל מקום יש להם את כן, כל מגיעים אליו. פחר הדין נמצא על הסוס, כמדומני שכן. לא, לא בטוח. לא, לא, זה לא הוא, זה לא הוא. על הסוס פה זה מישהו אחר. זה לא פחר הדין. לא פחר הדין. פחר הדין אין לו איסור. אין לו איסור. גם בארץ ישראל הוא בנה רק מקום אחד. באזור הברבל. ברבל, כן. אני לא יודע למה החבר שלי שם דווקא את פחר הדין שם, אולי הוא רצה להדריך ברבל. טוב, מה שחשוב מאוד לגבי הדרוזים זה הגגו לשמות. קודם כל, אי אפשר להיכנס, כן, לעדה הזאת. דרוזי או דרוזית שמתחתנת עם לא דרוזי, פשוט צריך לעזוב את הכפר ואת הקהילה. כמעט... ואת הילדים שלה. כן, ואת הילדים שלה. אין כמעט עזיבה. מעט מאוד. כמו עם השומרונים יכול להיות, אוקיי? סופית זקה, כן. הוא צריך לעזוב את הכפר, צריך לעזוב את המשפחה, זה כמעט ולא קורה. רוב הניסויים שלהם זה בתוך, מה שנקרא, בתוך העדה שלהם. הם מאמינים... עכשיו, סליחה? גבר דרוזי יכול להתחתן עם גויה או ש... לא. אסור, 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 אסור. אסור. מאמינים בגלגול נשמות, לכן מי שמבקר, אין בתי קברות דרוזים כמו אצל היהודים, מי שיסע אחר לבית ג'אן, מאחורי הבית קברות הצבאי, יש שם זכושות מפח, כמו שעשו בזמן בית ראשון, זורקים את הגופות ושוכחים אותם. המקום היחידי שהם כן מקדשים היום, כנראה חלק מה... מהעבודה המשותפת עם ישראל, עם מדינת ישראל, זה בתי הקברות הצבאיים, ולכן יש פה באמצע גם אנדרטה. את החיילים הדרוזים, כן, הם באים לבקר, אבל באזכרות, יום הזיכרון, כן. אין שום קשר למת. אחרי שהמת נפטר, לפי האמונה שלהם, הנשמה שלו נולד, עוברת לילד חדש, ממשיכה הלאה בילד אחר. הרבה פשוט מסיפורים על שילד נולד ויודע מה קרה אצל איזה מישהו אחר באיזה כפר, כי טוענים שהנשמה שלו התגלגלה. לא, במה שם, עם זה שמדבר אנגלית. כן, אבל הם עושים טקס. לא, יש להם טקס, ויש טקס, ויש אבלות, ויש שיבה, ואתה בא לנחם אותם. לא, יש. אבל אחרי הגופה... לא, לא עולים, לא עולים, כן, לא עולים, לא רואים, לא רואים. לא רואים. לא, כן. טוב, זה קצת על הדרוזים. עכשיו, שוב, למה לא הכל ורוד? כי היום בפקיעין, חוץ ממרגלית ועוד איזה שניים, שלוש, או שתי משפחות יהודיות, למשל, אין מוסלמים. אין מוסלמים בפקיעין, הם העיפו את כולם. נוצרים כמעט וגם אין פה היום. יש פה כנסייה, יש, כנסייה יש. כמדומני? כן. יש פה סכסוך ארוך שנים. לפני כמה שנים גם היה פה מהומות נגד היהודים. היה גרעין תורני שגורש. אני לא רוצה יותר מדי... אני לא רוצה יותר מדי להיכנס לנושא הזה, אבל שוב, אני אומר כמובן, לא הכל ורוד. לא הכל ורוד, אבל אני חייב לציין שחרשים נבנתה על שמורת טבע. וכמה זה הקפיץ מאוד וחימם את הדרוזים בבית ג'אן שרוצים לבנות באזור הר מירון ולא נותנים להם כי זה שמורת טבע. אז יש פה סוג של איפה ואיפה. לא רוצה להיכנס לזה, כן? אפשר לדבר, שוב, קטון ממני, כן? זה לא בשביל שמור דרוזי, מה הוא אומר. אבל למשל, יש לי חבר מאוד טוב שבקורס מורה דרך הלכתי לנחם אותו אבלים בבית ג'אן, הוא הקצין הכי מאותר במגב. יש לו נמיד שלושה צלשים. הוא היה חבר טוב מאוד של דרור ויינברג, שהייתי איתו בחברון בסיור. הוא לא נתן לי אישור שום טיול, אז אתה... אחת שהוא נתן לי אישור לטיול, אתה לא יכול לקרוא צדיק. הייתי עם הבחור הזה, בקורס מורה דרך, הגעתי בסיור לחברון עם הבחור הזה, והבחור הזה מגיע לחברון ומתחיל לבכות, והגוף שלו מתחיל לרעוד, הוא פשוט חוזר אחורה, הוא נפצע, הוא לא נפצע בציר יחד, באותו ערב, באותו יום שישי הוא יצא הביתה, בשעות אחרי הצהריים, עד שהוא הגיע לבית ג'אן, החזיר אותו כי המחליף שלו נפצע. איך קוראים לו? קוראים לו מוחמד חרב. זה עם החור בקסדה? יכול להיות, אני לא זוכר, יכול להיות. אני לא זוכר, אני לא רוצה להגיד. הקצין הכי מאותר במג"ב, חבר מאוד טוב, הלכתי לנחם אותו אבלים. היה חבר מאוד מאוד טוב של דרור ויינברג, איבד גם קשר וגם חייל באותו ערב.
והוא כל שנה נוסע להזכרות של מילי, אחד גר בקריית מלאכי ואחד באשקלון, כל שנה הוא נוסע להזכרות ובקשר עם המשפחה. זאת אומרת, יש פה יחסים שמעבר להגיד, אוקיי, שטחים חקלאיים, לא שטח, שוב, אפשר תמיד להיכנס לדברים קטנים, צריך להסתכל, מה שנקרא, לתמונה הגדולה, מה קורה. גם אנחנו בין עצמנו לא תמיד חיים טוב, כן? לצערנו הרב, אז לא צריך להיכנס לקטנויות אולי, לא לכל איזה. טוב, זה קצת על הדרוזים, יש לכם שאלות. מה שמעת עכשיו לגבי הקבוצה המתפללים? יש היה איזה מפקד מג"ב של דביון, ניצב משנה, גם דרוזי פה מהצפון. כן. והוא היה בדיוק באותו לילה בבית. של מרגלית זינתי, שהם שייכים למשפחת כהונה, כן? שייכים למשפחת כהונה. פה הם לחדרה, מהמוסף. כן. אבל כאשר אנחנו מסתכלים על משמרות הכהונה, יישובי משמרות הכהונה, פקיעין לא מוזכרת. פקיעין לא מוזכר בשום משמרת כהונה. יש מירון, ציפורי, פסוטה, בתחם הגלילית, יוטפת, אילבון, אילבו, זה אילבון, כן, קבול, כפר קנה, רשימה ארוכה, 24 משמרות כהונה. ופקיעין לא מופיעה פה, אפילו שמרגלית אוהבת להגיד שהיא שייכת למשפחת כהנים, בלי לפגוע בה, כן? לא רוצה לפגוע בה, אבל למדתי שקצת, לא, כי גם זה של חגי. וגם רבי אלעזר הקליר, שכתב, קינה, והזכיר בה את כל יישובי משמרות הכהונה, לא הזכיר את פקיעין, כן? לא הזכיר את פקיעין. יש פה את הרשימה לפי הקינה וזיהוי מקום, ופקיעין, פקיעין לא מופיעה. אז עם כל הכבוד למרגלית, כל הכבוד... אולי זה שם אחר, אולי... לא, יכול להיות, לא. יש מחלוקת האם פקיעין באמת לא נעזבה לאורך השנים, יש מחלוקת בין החוקרים, יש שטוענים, כן, אני לא רוצה להיכנס לזה, יש טוענים שבכלל הכפר היותר, ששמר יותר על המסורת לאורך השנים, זה גוש חלב ולא פקיעין. אפשר שוב, לא רוצה להגיע לזה עכשיו, אבל יכול להיות שוב, משפחות נדדו, הכפר בקע ולא הכפר פקיעין, אז יכול להיות שמשמרת כהנים הייתה כן, במקום אחר ועברה, אבל עדיין הסיפור תמיד יפה ותמיד מרגש, אז צריך להסתכל על הצד החיובי, לא על הצד השלילי. זה קצת על הדרוזים של פקיעין. כן, שאלות חברים? אתה רוצה להוסיף? יואל. באתי ללמוד היום, אני מנצל את ההזדמנות. הסודות, כן, הסודות. הסודות. יש פה, אתם רוצים לשמוע עוד משהו? אז התנ"ך שלי היום זה הספר הזה, של זאב וילנאי. אני אוסף את הספרים, יש לי סבתא בת 100, חגה 100 בפסח, כן, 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 ביום שלישי לקחת אותה לעשות אקו לב, אז הרופא לא האמין שהיא בת 100, 100 וכבר עברה את ה-100, כן, פסח חגגנו 100, חיה לבד, הופעה מבשלת, נותנת שיעור בשבת פרשת שבוע, כן, הולכת ברגל, הולכת להתפלל, כן, בקריית שמואל, אז הספר הזה ממנה, כבר לקחתי ממנה ירושה בחיים. קריית שמואל בחיפה, קריית שמואל בחיפה, רק שנייה. כן, זה... מי שרוצה לחיות חיים ארוכים, שיוותר על הפלאפון. יהיה לו פחות דאגות. מה לחיות בכלל? שנייה רגע, דקה, אני אחפש את זה. מצב זה. פקיל 340. לא, הבן שלי איבד חבר טוב בצוק איתן. אז הוא את צביקה קפלן. היה בן כיתה שלו. אז הוא בא, מתקשר אליי, הוא קצין משטרה, אז הוא לא מגייסים אותו. אז אמרתי לו, אתה רוצה לקבל ביטחון, בוא לסבתא אסתר. מלחמת העולם השנייה הייתה בארץ, מלחמת השחרור, מלחמת סיני, וכן הלאה עוד מלחמות. ומלחמת לבנון השנייה היא לא עזבה את הבית, היא נשארה בקריית שמואל. אז היא והרב הכרמי לא עזבו את קריית שמואל. אז... כמה אמרתי? אני כבר... 320. 320. 320. לא, לא, אני שוכח איפה אני נמצא. שנייה רגע, אני אחזור אחורה. הנה פקיעין. שנייה רגע.
מה אמרתי? הראש שלי לא עובד היום. כי 340, 340. 340, לא, בסדר. שנייה, רגע, הנה, מצאתי. תודות פקין, תודות פקין, ראשית זכרה בנוסח, בנוסח בקע, בכתבי יוסף ומתתיהו, כמו שהקראתי לכם מקודם, במאה הראשונה לפני הספירה. בימי הביניים חיו בה יהודים שעסקו בעבודת אדמה, ובגידול תולעת המשי על עלי עצי התות, לתעשיית המשי, ליד המעיין יש עץ תות גדול. המאבית, זה היה רב צפתי, מספר ב-1602, שיהודי פקיעין הגישו לפניו שאלה. נשאלתי בתותין הללו, שמאכלים העלים האלו לתולעת המשי, כן? השאלה אם בשנת שמיטה מותר להאכיל את התולעים בעלים של, של עצי התות. את התשובה אני לא יודע, אבל התשובה מלי הייתה חיובית, כן? שמחה בן יהושע מספר ב-1763, ובפקיעין יושבים יהודים, חמישה בעלי בתים, עובדי שדות וכרמים. רבי יוסף סופר, מחבר הספר עדות ביוסף, או שפחי ארץ ישראל, מספר, מספר שבימי עליית החסידים התיישבו אחדים בפקיעין. 1785, בימי עליית החסידים אל הגליל התיישבו אחדים בפקיעין. תיבנה ותיכונן במהרה בימינו אמן. במאורעות תרצח יצאו ממנה יהודים כי סכנת מוות הייתה צפויה להם. מסורת עתה רווחת בהם שהם צאצאי אותו יישוב יהודי גדול שהיה בגליל ולעולם לא הלכו לגולה, וישנה תוכנית להקים בצד פקיעין יישוב עברי חדש. היום יש פה את פקיעין החדשה. אז כן, עד 1930 לא הייתה קוד דרך אל פקיעין, רק ברגל או ברכיבה. יצחק בן צבי, הם הגיעו עד לרמה עם עגלה, ומרמה העלו אותם על חמורים לפקיעין. מה שעולים היום במכונית, הם עלו עם חמורים. כן. אחרי טיטולים מייגעים מאוד בשבילים תלולים ומפותלים, מטלים דרשו מדוע קראו לפקיעין, כי אפשר להתפקע עד שמגיעים אליה. אז זה כותב...